ברוכים הבאים לכנויות בראשית מוביליטי. ושדרוגים בדגם בראשית לייט לעומת הדגם הישן. מנגנון להאטה אוטומטית בסיבוב לבטיחות מקסימלית. ללא מנגנון. מושב עבה עם קפיצים תחתיו. וריקוד גב מושב. מושב בסיסי. הברגת כידון נוחה ונעימה. הברגה ישנה. מפתח משודרג. מפתח רגיל. תאורת לד עוצמתית. פנס רגיל. מבחר צבעים לבחירה, צבע אחד בסיסי. חיבור USB להטענת הפלאפון. ללא חיבור USB. מגוון תוספות לקלנועית. תודה שצפיתם בסרטון שלנו. אם אהבתם, תעשו לנו לייק.